רצינו להוכיח פה שבקעת הירדן הייתה ותהיה ותישאר פלסטינית, ירצה בנט או לא בנט, בסופו של דבר זאת אדמתנו ואנחנו נמצאים כאן עד הסוף. פה אנחנו היינו, אנחנו נשאר ואנחנו לא ננטוש. הטעיות שעשו אבותינו שנטשו ב-48, אנחנו לא נחזור עליה שוב. אז זה לא סוג של עודה, זה לא סוג של שיבה, אלא אנחנו זה שלנו ואנחנו נשארנו ואנחנו נשאר לנצח. פלסטין יא וטן. אסמע, אתנן מסורים.